איך, אתה היית אפס איץ' אחי, מה אתה לוקח גרפלר, יבוט? מה אכפת לך? אני בוט. לא, אני קורא לך יבוט, אתה לוקח גרפלר. וואו אחי. לא זזתי, וואו אחי. כן אחי, שאני לא זזת, לא אומר. אחי, מה קורה לי פה לאדיטים? ו? אה, לא סתיו. אה, לא סתיו. איפה אופק? אין לי, זה רק של אופק. אתה רוצה. זה גם שזה אתה אופק, דיימי. איך הוא אמצא זה אופק? לא, לא, זה באמת אח שלו, זה באמת אח. יש לו באמת אח? כן, מה? קוראים לו יונתן. אוקיי. אחי, אני עושה לו קליפים. בא לי גם, בא לי גם, יוב, עכשיו, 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 עכשיו. הוא בוט רצח. אז אפשר, אפשר, אני רוצה גם, אני רוצה גם. כן, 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 יאללה. אחי, אופק לא יודע שהוא משחק לו במשתמש. רשמתי לאופק בפרטי. מה, הוא בכלל שלו משתמש? לא, ב... נו, בסוני שלו. כן, לקחתי לו, לקחתי לו את זה. משחק, אחר הוא משחק במחשב. איפה אופק? אה, הוא משחק במחשב? אבל איפה המחשב? נו, הוא אצל חבר שלו. זה אמרתי לי להיכנס. אוי, להרוג אותי, אבל די! אז יונתן צה. כן, זה מראה לי שאופק הזמין אותי דרך המחשב. תראי כמה זמן לוקח לעשות אדיט. אה, לא אדיט, רדי. יונתן, שים רדי כבר. איך עושים רדי? משולש. אה. אחי, יש לו כל בול כמו של אופק. לא, הוא את היום שלו. נשבע לך. ממתי יש לו אופק תאום? יונתן, מה, אתה לא מכיר אותו? לא, זה פעם ראשונה שאני שומע עליו. וואו, אחי. מה שאני יודע שיש לו אחות. אחי, תקשיב, אחי, הוא אמר לי שהוא קורא אותי, עשינו 1v1, הוא נוב רצח. שמע, אחי, יש לי מלא כסף עכשיו. אני יותר מ-300 שקל עכשיו. סבא שלי עכשיו הביא ל-50 שקל. נו, עושים כבר רדי, יבוא! שמעתי שתעשה עליי קליפים? מה? למה אתה רוצה לעשות עליי קליפים? לא יודע, בא לי לעשות קליפ. שים רדי כבר, יבוא! זה לא נותן! לא, רגע, למה שמתם זומו? כי אתה גרוע. שימו מפה מתאימה לזה, לא, לקליפים. לא, זה כיף, זה כיף, זה כיף. אז אני אנסה קליפים לעצמי, אני לא יעלה את זה. נו יאללה, שים כבר רדי, יונתן, יבוט. בוא נקצר לו את השם, נקרא לו יונה, מה שאני הכי אוהב לקצר לכל משקל. יונה, שים רדי. שים רדי כבר. אבל איך? תלחץ משולש. אוקיי. אז תביא את הלידר פשוט. הוא הולך? אתה יודע אבל איך לשים את הרי... אתה יודע איך להביא לידר? אה, אתה יודע. הבאתי? כן. אתה אומר לכם עכשיו עכשיו? עכשיו אתה יכול, לא? אני עכשיו אשחק איתם. או. טוב, אבל אני אגיד לו בואי רגע. חכו רגע. אני אלך לבית שלך ואני אלך להגיד שורים. אתה רוצה להפיס אותי לוואטסאפ?
לא, אתה ילד קטן. שים גו גו טד ילד. נשים פיקאבו? לא, גו גו טד. שימו פרייבט, פרייבט, משולש. לא ריבוע? לא משולש. ריבוע. איך קוראים לו? איך קוראים לו? שכחתי, סתם, לא סתם. אני חושב שקוראים לו אושר. נכון, אושר. אושר, נו, שים כבר פרייבט. אושר, אתה לא תיכנס. אני עם ענבים בפה. אושר. אושר. טלפון. רגע, אני פה. אושר! אושר, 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 אושר. הלו, שמתי רדי. שי... אוי, בואי, מה זכר הזה? על הקפישקות! תקשיב, זה הקריאיטיב הכי מאפן שעשו. אחי, זה מטורף. לא, הוא מאפן רצח. אחי, אני לא צוחק, הוא כל שני עושה את זה. זה נהיה מעצבן. למה הוא עושה את זה? תשאל אותו. למה? יונה, למה אתה עושה את זה? כי אני מטומטם. טוב, נו, זה, אני מגלה לך. אנחנו מדברים בטיק טוק, אומרים לנו אחד השני, נו, תזרום, תזרום. זה אופק. בכלל לא היה הגיוני. או שלילות, סבבה. למי יש גם את הריקוד הזה? אה, לא זה. אין, אין, אבל אז הצלחנו, אתה מטומטם. זה באמת מביא אקסי? נו, הגיוני. אני חושב שאתה יכול לשים איזה מיליון פעם. אתם גם לוקחים סנייפר מיפי? סתם, באמת יש לי, באמת יש לי. אתם גם לוקחים סנייפר מיפי? באמת יש לי, אחושה. ואחתה נשבע? אותו, זה שלו, מי נפוש שלו? מה שהוא אמר. יש לי אח, ואחר. אחי, עד עכשיו ידעתי שאתם עובדים עליי. פשוט זרמתי מי. יש לי אח, עכשיו נשבע. אופק מפחד וחלו. אופק בכוונתי גם עוד היה לעשות קליפים. יאו, אני מתחיל לצלם. אתה מתחיל לצלם? אל תתן לי לעשות, אהב קליפים. יאללה, ארי. אני רוצה לעשות נונסקופ כמו שעשיתי. או שיט! אני אומר לך לא לתת לו. למה? מי? ראיתי. או שעומד. שיט. אני עומד וכזה קל! על הקביש גד, נדע אותי, נדע. למה זה עושה לי מסמאלי בוכה? מאוד מצחיק, אושר, אתה באמת בוגר. אבל אני... טוב, הבניות... הרי לך קשה. כשנתתי 585. אך, אתה יודע שאתה נדע שקולח. כן. אושר,
אוקיי. אושר. בסדר. אופק פגוע. לא משרגוע. לא, פגוע, לא רגוע. אבל לא נורא, אבל לא גם רגוע. השארתי את שתיכם ביחד. אחי! אחי! אופק אפס, הייתי לא מאמין לך, הוא... וואו! שיט, שיט, לעשות לו... לא נונסקופ. אז הבא, אחרי אם אתה עושה נונסקופ כמו שעשיתי אתמול, לא? ארז! מה? אני שם לך עוקב בטיקטוק בעמוד השני. לא שמת? לא. אז איך דיברנו עד עכשיו? לא, בעמוד השני, לא בעמוד הראשי. סבבה? סבבה. הולך? כן, יש לי משהו טוב. אך? אופק, מה זה רעש עם הבית שלך? זה... אך. אני מגיד בכיכר. אתה לא יודע שאח שלי מנגן בכיכר? אושר, אתה לא יודע שאח שלי מנגן בכיכר? אושר, תגיד לי איך אתה מכיר אותי? לא, לא, לא. מה רצית אופק? לא מאמין לך. אופק, מה שאתה? אני אגיד לך עכשיו שלך. אז עכשיו אני רוצה לך, עוד מעט רוצה עוד מעט לשחק. תן לו רגע באמת לשחק. סבבה. נו, נו. סומר? זה אתה? מי זה אתה? זה 100% זה הוא. לא כזה מאמין לזה. בסדר, אני אמין. אתה לא מאמין. אוקיי. אני מאמין, אבל לא בדיוק. אני אומר לו אופק. אוו! אוו! תאמר לו? אוו! רק אומר לכם אני בוט. וואו אחי. אחי לא, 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 לא יראה לי את זה. מי דוד מגורם? אופק, אני שומע צעדים גדולים בבית שלך וצחיקות. מה אחי? רגע, וואי, רגע. אה, עכשיו נזכרתי. שלחתי לך סרטון מציג בפרטים, תראה אותו. זה נשכה עליי. בפרטים, תראה. אה, ראיתי. אתה
אבל מה? אבל לא נשמור מה עשית לך עם היוג'ין. תבורי, אורי, איתו סטרן. אז לעשות את זה? איתן. כן, כן, כן. כאילו להעביר לך גיפט או לא? מה, אתה רוצה להתמנה? כן, כן, כן. כן, כן, כן. הוא עוד פעם יצא לי יוג'ין מיפים. לא סקינים? מפיקים יוצא לי תמיד חר בפרצוף. אתה רוצה שאלו סקינים? ארבע. אני רוצה שתזרום, רשמתי לך משהו מתיחה כזאת, נו, לבית ספר, למורים. נו, בבקשה תזרום. זה כאילו כל מדינת ישראל תעשו. מה, אחי, להגיד למורה שכל הכיתה יצא מהבית ספר? ואז... לא, תראה מה רשמתי, תראה מה רשמתי לך. תעשה את זה, נצלי. למה שאני אעשה את זה, אחי? נו, את זה עם התמחיק. בשביל אתם הרבה ספר, תעשי לי. נו, עכשיו רציני, נו. מה אחרי? תעבור שנייה לגיים, תעבור שנייה לגיים. טוב. הלו. תפי את המדיחה של הרוצח. אבל זה יעבוד אולי, נו. נו, פליז, תזרום. אוו. אחי, מה זה האמא זה ביוג'ין? אחי, למה אני שומע דפיקות בבית שלי, פאקינג בבית שלי בבית? לא יודע. הוא עושה לי איזה גם איזה נקיחה. לא אחי, גם אני שומע את זה. עוד שזה אופק לך את זה? אחי, נרצילי, די, מה זה? די, יושר. אחי, מה זה? אושר, די. אם זה משהו ביוטיוב, תכבה את זה. אחי, אני בכלל רואה טריפנוסקי ביוטיוב. יו. מה? מה? בבקשה תיבורים, אני רוצה לצלם רגע הסרטון של קיפי. אחי, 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 שמעתי, שמעתי משהו, שמעתי משהו מהבית, נדר, נדר. אחי, יש מקבול שירים של בני אמא דמנדה. לא אחי, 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 זה לא מצחיק, זה לא... די, אושר, די, די, תפסיק, תפסיק עם איזה פיקות, די, אושר, זה לא מצחיק, אני כבר מפחד. אושר, די. נראה מה יצא לי במשיק אוג. די, אושר, די. טוב, מה עשיתי, אחי? תפסיק עם הדפיקות! לא דפקתי. אתה דפק על שולחן, אני שומעים את זה. דפק. אז מה זה הראשים האלה? אני שומע את זה מהבית שלי. כאילו מישהו דפק בדלת. אושר, די, די, אל תנסה. זה לא אני. אם אתה מנסה למתוח אותו, די, זה לא מצליח. כן, כן. או שאני רציני, סתנן. אושר. איה. אושר. מה? די, תפסיק עם זה. מה עשיתי, אחי? אני שומע פיקורות. אתה לא שומע את הפיקורות. איזה פיקורות? אתה לא שומע כמה דפיקות אתה עושה? רגע. אבא, קרס לי לחצי שעה. אבא, אז רגע, יש עוד דקה. אבל די, לא שתדע. מה עשיתי, אחי? תפסיק עם הדפיקות! מי דפק? מה אתה עושה? מה אתה רוצה ממני? אחי, לא דפקתי שום דבר. אתה דפק, שנייה! אחי, מה אתה עושה? תפסיק לדפוק! אחי, דיב שלי, איזה חצי השני שלך, אתה אמיתי? מה אני הולך לשם בשביל לדפוק לך בדיבי שעשית איזה מתיחה פגרת? אתה אמיתי? אני
למה שאני אדפוק סתם ככה בדלת, אמיתי אחי? ככה, אני שומע ככה. ככה. לא יודע, נראה לי זה אצלך, לא יודע, אין לי מושג. אבא רגע, משחק אחרון. אופק, תעשה את זה לסרטון בפיוט, זה היה ממש טוב. תעשה עוד שתיים. נו די כבר, אושר! מה עשיתי, די? זה מתחיל לעצבן. אני לא עשיתי שום דבר. אני שומע צחוק מצחקק. מה? אני שומע צחוק מהאופק. מה אתה אומר שאתה אומר לי שאופק צוחק? לא, זה ממך נראה לי. יו, זה היה בול בזמן. אופק, אתה פה? פה לא, פה לא, פה, פה. אחי, אני לא צוחק, נראה לי מה שקרה לאופק. What the fuck? The fuck, אחי! אופק, אם שמת את זה, די, זה לא מצחיק, אחי, זה מלחיץ. יש לי פחדים, אני אגיד לך את האמת, אפילו יש לי פחד מחושך. בוא לא צוחק, די. יש לי פחדים מחושך, אני מתחיל בחושך עכשיו. אחי, לא, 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 זה... אני שומע את זה חזק, זה לא מוקלט, אחי. גם אני שומע את זה ממש חזק. אחי, גם אני שומע את זה ממש חזק. זה לא מוקלט, זה לא מוקלט, what the fuck, מה קורה כאן? אחי, אופק, הכל בסדר? נראה לי מישהו נכנס אליו הביתה. אחי, אני לא צוחק, משהו קרה כאן. אחי, אני מפחד. נשבח אני מפחד. אני לא צוחק, אני מפחד. אחי, לא אכפת לי שנכנס אליו מישהו, שלא יפגעו בו. כן, מצידי שגם אנטי זכי ניכנס... What the fuck? מצידי אנטי זכי ניכנס לו הביתה, ייקח לו את הספה, רק לא יפתח אותו. אחי, מה קורה כאן? אופק. אחי, נראה לי משהו קרה לאופק. אחי, אם אני מתקשר אליו ואני שומע את הצלצול שלו, אחי, זה מלחיץ רצח. הוא לא... רגע, אני אנסה להתקשר אליו. כן, תנסה גם. לא, לא, אני אנסה, אחרי זה לא ייתן. אחי, עזוב אותו, אל תירא בו, זה סתם הופך לי את זה יותר טוב. הנה אופק. בוא נתקשר אליו. אחי, משהו קורה כאן. שמעת את הבום הזה? כן. אם אני שמעת, הצלצול שלו? אמא, לדי, די, די, אחי. הוא לא זמין. די, אחי, די, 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 די. אבא, רגע, קרה כאן משהו. למה אתה מזה בטלים? אחי. נראה לי משהו פה לא בסדר בכלל. כן, גם לי. אחי, זה... לא, לא, לא. זה לא... מה? לא, אני... רזין, אני לא אצחק, אני מדבר. אני מדבר עם חברים. אני רק מדבר איתם, אני לא משחק. אחי, מה קורה כאן? וואט דה פאק אחי. נראה לי משהו קרה לאופק. נראה לי קורס לו. אחי, נפחד. תנסה רגע להתקשר אליו. אחי, אני כותב לו בוואטסאפ, הוא לא עונה. אחי, אחותי עכשיו ניסה להתקשר, אתה שמעת שהיא צועקת הלו? אחי, הוא רוקד אבל. הוא אמר לי להתקשר אליו. אחי, אחי, הכל בסדר? רגע, הכל בסדר? תגיד לו, אחי, אם זה פורץ, שריקות הריקוד של הדיפולט. אחי, אם זה פורץ, שריקות הריקוד של הדיפולט. אחי. משהו קרה, אחי. אופק, אם זה אתה ואתה מנסה להסיר, אז תרקוד ריקוד של דיפול. אחי, משהו קרה. משהו קרה, אני לא צוחק. נראה לי אקר, אחי. לא. אחי, יש שם מישהו שמאיים עליו, נראה לי.
די, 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 אחי, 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 זה לא נורמלי. אם הוא מנסה למתוח אותנו משהו, אני לא יודע מה לעשות. אחי, אני... מה אתה עושה? אני אעשה מצב כזה? אם זה אמיתי. אני מדודה שלך ואני פתח גוגל, ואתה מת. מה אתה עושה? מה שעושה, מה שאומרים לי. זה נלך כמו כלב. אוף אוף! יש להקשיב למה שאומרים לי. מה אתה עושה? די אבא, אני באמצע. איי, יואו, אימא לא. מה זה? אוג. אחי, מה זה? משהו קרה לאופק, אחי. טוב, נראה לי הוא צימן לי משהו, אתה יודע? מה, לא עולה. טוב, אופק, אם אתה שומע אותי, סליחה מראש. שגיליתי, אבל זה היה מתיחה. די, אחי, זה לא נכון. אושר, חשבתי שנזרמת. אושר, חשבתי שתשים לב מה שהכנתי את הדיסגון. אושר, איך לא הבנת את זה? דיסגון. אחי, איך? אחי, זה לא כזה קשה להבין שנמתחת. בסדר, לא, אושר. אחי, זה היה מתיחה טובה בעוד. אושר, אוקיי. אושה! אני רוצה שאני אשכח. אני רוצה שאני אשכח. אושה, אתה פה? אחי, נראה... אחי, אתה הכל טוב, אפילו לך, אמיתי לך.